כן. יותר... כן. זה היה אימלמן. לא נתת פול גז. יפה, זה היה יפה. לא להתרסק. טוס אלינו, טוס אלינו. יאללה, תטיס אותו אליי מול המצלמה, נו. תתנגש בי. בגובה שלי, נו. לא, רק כדי שאני אצלם. תטיס אליי, תטיס אליי. אני אזוז, ברור שאני אזוז. יפה מאוד. עוד פעם, בגובה שלי. אליי, אליי, לפנים שלי.